תודה רבה למאיר, והדובר הבא שלנו הוא דוקטור זאב לוי. זאב עבד במשך שנים רבות במכון הגיאולוגי, כיום הוא פנסיונר של המכון, אבל הוא עדיין פעיל מאוד, עדיין עוסק וממשיך להתנדב בכל מיני אירועים ומחקרים של המכון. האמת שהמחקרים שלו על מערת צדקיהו הם גם עוסקים בגיאולוגיה, אבל גם עוסקים בקשר בין החיים כאן, או בין החציבה של האבנים והצורך להשתמש בהם בבניית העיר לבין הגיאולוגיה. בבקשה, זאב. שלום וברכה. אילו הייתי בא בימים אלה למערה, לא הייתי יכול להגיע לתוצאות שהגעתי לפני כבר 15 שנה או משהו, שהגעתי כאן לביקור קצר אחרי כנס הנדסת מחצבים, ומיד שמתי לב שמה שעכשיו מכוסה עובש ולכלוך וכתובות, כשהיה סלע טרי, היה אפשר עם ציפורן לחרוץ. אוקיי, אנחנו נמצאים באגף המזרחי של אנטיקלינט או אנטיקלינוליום של הרי יהודה. השכבות נוטות מזרחה, ואתם יכולים לראות את זה גם בקטעים האלה בתקרה, כאשר רוב ירושלים העתיקה, מי נקרא יבוס, עיר דוד, ירושלים, מסתרת על שלוש תצורות שהן יחידות של טיפוסי סלע שהערבים הסטטים נתנו ליחידות האלה שמות בערבית. אנחנו אחר כך הגיאולוגים כמובן שינינו ללא שום סיבה. אז התצורה התחתונה היא של סלע מאוד קשה, מסיבי, אפור, עם כתמים, עם צביעה, גיוון של תחמוצות ברזל בצבע אדמדם, שקוראים לה מיזי אחמר. היא מאוד קשה, בייחוד החלק העליון שלה מציין הפסקה בסדימנטציה ותהליכי הקשייה קדומים לפני קרוב ל-94 מיליון שנה. כן. כן, צריך? כן. מעליה נמצאת יחידה רכה עם מעט שכבות יותר קשות שבה חצבו קברות של אנשים נכבדים מתקופת בית ראשון וגם בתקופת בית שני, כפי שהוזכרו מעבר לרחוב כאן, במרתפי הבניינים כאן שגבי ברקאי תיאר אותם וחקר אותם. הסלע הזה במחצבות וגם כמובן בתת הקרקע שהוא טרי, הוא פריך, הוא רך, הפטיש נשוקע בתוכו, הוא לא יוצר שום אבנים ורק שבבים. הוא מזכיר בהופעה שלו קרטון, שהוא למעשה סלע שנוצר מיצורים חד תאיים בעלי מבנה של שלד קלציטי, שהוא וריאציה של גיר לעומת מה שיותר נפוץ בחי של חסרי החוליות, הארגונית. הקלצית הוא יציב יותר להמסע במים מטאוריים, מי גשם עם קצת דו תחמוץ את הפחמן, ולכן החלקיקים שלו נשארים בודדים, הם לא מולחמים זה בזה על ידי החומר המומס. אותו דבר הסלע הזה כאן, שנוצר משברים ורסק של צדפות, שקוראים להם רודיסטים, שהשלד שלהם גם הוא בנוי בעיקרון קלצית, ולכן החלקיקים נשארו חופשיים זה לצד זה ויוצרים מין מסכת פריחה. רק פה ושם כאשר בים שקעו גם גירים עם מרכיב ארגוניטי כמו אצות וצדפות אחרות, אז יש לפעמים ליקוד של עדשות או שכבות ביניים. מעל מופיע סלע לבן, גיר קשה, דק גביש, שהסטטים מאוד אהבו לעבוד איתו, וקראו לו הסלע, האבן המתוקה.
מיזי חילו, כן? הוא מחולק על ידי שכבות ביניים חרסיתיות ליחידות של 20, 30, 40 סנטימטר, כך שקל מאוד לחצוב גושים לבנים, ולכן רוב האבנים באמת הם מאותה יחידה. עכשיו, הסלע שלא שימש, כן, הוא הופך להיות פתאום כאן אתר חציבה, כאילו הוא בצר. הייתה לי הזכות להיות בדרום אנגליה, שם ישנה מחצבה תת-קרקעית גם מתקופת הרומאים, שהגייסות של יוליוס קיסר, שהגיעו לבריטניה 55 לפני הספירה, הם כנראה נתקלו בעיירה בשם ביר, ושם התושבים הראו להם סלע שהוא חצוב, שהוא טרי, גרגרי, ושמשאירים אותו בחוץ אחרי שמסטטים אותו לכל צורה, קוביות עם פיתוחים וכן הלאה, אחרי כמה חודשים הוא מתייבש ומקבל קרום קשה. כן? זה כנראה הרשים אותם, את הרומאים, כי כעבור 100 שנה שהם חזרו לדרום אנגליה, הם פיתחו את אותם האתרים, והמחצבות האלה התפתחו למחצבות תת-קרקעיות מאוד ענפות, ומשם הוצאו רוב האבנים לקתדרלות ממבנה הציבור, שאותם אתם רואים עם כל מיני פיתוחים, כן, שניתן היה בקלות ליצור אותם. ככל שירד, כל שנה שירד גשם, הגשם הזה המיס טיפה את החלקיקים האלה הקלציטיים, גם שם הם היו קלציטיים, והשקיע כלפי חוץ קרום, כך שבמשך הזמן המבנים האלה נעשו הרבה יותר יציבים וחזקים, רק שכיום הגשם החומצי המודרני הוא כבר גורם נזקים. ובכן, כשהורדוס רצה לחדש את בניין בית המקדש, להרחיב אותו, הוא כמובן, ידוע לנו, נעזר גם במהנדסים רומיים, ובהתאם לפסוק שנבנה המקדש הראשון, שהוא מקבות והגרזן, כל כלי ברזל לא נשמע בבית בהיבנתו. כלומר, אסור היה להשתמש בכלי מתכת שהם נשק, כן? אסור היה להשתמש בהר הבית. הייתה לו בעיה. והמהנדסים הרומיים פתאום נזכרו, כן? שהם שמעו על התופעה הזאת, וקרוב לוודאי ששאלו גם את הסטטים היהודיים, האם הם מכירים אבן כזו שהיא טריה, וניתן לגלף, לסטט, אפילו עם חתיכת עץ או קרמיקה, ושהיא מתייבשת, היא הופכת לקשה ויציבה. כן? ואז הם באמת הציגו לו את אותו סלע, שהוא לא ייצר אבנים עד כה, אלא היה תמיד אתר לחפירות תת-קרקעיות לקבורה, כמו קברי הסנהדרין, כמו הקברים של בית ראשון, פה מעבר לכביש וכן הלאה. כן? פתאום, הסלע הזה, השכבה הזאת של המלק הגרגרי, כן? הפכה להיות לסלע מאוד מבוקש. כן? עכשיו, רק אם תזכרו, כן, בתקופה הרומית, כן, אם אתם הולכים עם הקרדו, אתם צריכים לעלות כ-4 מטר לרחוב הראשי שהולך לאורך השוק, כן, אתם מגיעים פה בהצטלבות עם רחוב הגיא, אתם עולים עוד במדרון, עוד איזה 3-4 מטר, מגיעים לשער שכם, צריכים לעלות עוד 4 או 5 מטרים לכביש הראשי, לפתח המערה. אבל בעבר, אותה מערה, הייתה, הפתח שלה היה לאורך קיר או מתלול שירד כ-15-16 מטר, שהוא היה חלק מהחפיר שהגן על צפון העיר. לכן,
כאשר אותם מהנדסים רומיים חיפשו את השכבה הטובה ביותר, המסיבית של יותר משלושה, ארבעה או חמישה מטר, שניתן להוציא ממנה גושים גדולים, כן? הם הסתכלו לאורך כל החתך, עקבו אחרי השכבות מעבר לכביש, והחליטו שהחלק העליון של תצורת מלקה, אותה יחידה שפה נעשתה בעיקר החציבה, היא הטובה ביותר כדי להוציא גושים גדולים בכמות רבה. כן? לשם כך, הם נאלצו לבנות דייק בגובה של 15 מטר, כדי לחצוב במחשוף של אותה שכבה, לא מערה, לחצוב בקיר, פתח, להשאיר אותו קטן, כדי שהלחות הטבעית שמחזיקה את הסלע בצורה פריחה, כן, תישמר. ופה יש לי ביקורת על הפתח היום, כן, שהכניס כל כך הרבה אוויר חם וגידל פה עצות למחביר, שלא הייתי יכול להסביר לעצמי מה פתאום לפני למעלה מ-2000 שנה עבדו כאן ללא אוויר, עם לפידים, בחושך, כן, בתנוחה קשה, כן, כדי לחצוב אבן פשוטה שהייתה בררה, שלא הייתה חשובה לאף אחד עד כה, ופתאום הפכה לבצר הכי חשוב והכי יקר לבניית בית המקדש. לכן, אבנים שהיו אולי עבור קודש הקודשים, הדביר להרחיב אותו, אולי גם לא נחשבו פה עם כלי מתכת. אבל את הגושים האחרים יכלו לחצוב גם עם כלי מתכת, להעביר אותם מטה, 15 מטר, כן, אל הקרדו הקדום, כן, להעביר את זה לכיוון הר הבית, ושם לסטט כל צורה שהיא עם כלי קרמיקה, זכוכית, עץ, עצם, כל דבר שהוא, כן, שאילו הייתם באים הנה לפני 15 שנה, והייתם יכולים גם אתם עם הציפורן, כן, לבדוק שזה הסלע. אני כמובן נעזרתי בכל העבודות של גבריאל ברקאי בצד ממול, פה הוא גם איתר את הספינקס שלפי צורת העיבוד שלו הוא גם ייחס לבית שני, כן? כך שאני יכולתי רק לחזק את הקביעה שלו שהמחצבה הזאת התת-קרקעית היא מחצבה לבצר של אבני בנייה עבור בית המקדש. תודה לכם.